כמה מילים על הצבע הירוק. במבנה של הספירות, הצבע הירוק הוא הצבע של ספירת בינה. הזכרנו שהחוכמה זו המחשבה הראשונית שעלתה אצל הקדוש ברוך הוא כביכול לברוא את העולם. בינה זה תחילת ההוצאה מהכוח אל הפועל, שהעולם מתחיל להיות. אומר הרמק, זו הסיבה שבעולם הטבע כל הפירות באיזה צבע מתחילים? בירוק. התפוז ירוק, אחר כך משתנה לכתום. העגבנייה ירוקה משתנה לאדום. כך כל הפירות. בננה מתחילה בירוק, הופכת להיות צהובה. למה הפירות בתחילתם בצבע אחיד ואחר כך משתנים? זה סיבוך מבחינת השינויים של כל הפיגמנטים וחילופי צבעים. אז נכון, לאלוקים הכל קל. אבל לא יותר פשוט שהעגבנייה מהתחלה תהיה אדומה, הבננה מתחילתה תהיה צהובה. גם בזה יש פשט ויש סוד. כל דבר, גם בטבע, יש לו רבדים רבדים של עומק, על פי התורה שלנו, על פי החוכמה האלוקית. לפי פשט הדברים, אם לא יהיה בהתחלה צבע שונה, אנשים יקטפו את הפרי כשהוא עדיין בוסר. נגיסה, לא טעים, יזרקו. לא חבל? אז הצבע הראשוני נועד לשמור על הפרי שלא יקטף בטרם עת. אבל עדיין יש שאלה, אז למה דווקא ירוק? למה שכל הפירות לא יתחילו באדום, למשל? לפי פשט הדברים, כדי שהפירות יסתתרו בין העלים. מה הצבע של העלים? ירוק. אז כשהפרי ירוק הוא מסתתר בין העלים, לא מרגישים שהוא נמצא שם. אבל לאחר שהוא נעשה בשל וראוי לאכילה, פתאום הוא כאילו צועק מבין העלים שהוא נמצא שם. הוא מכריז על עצמו, תקטוף, תאכל, הוא עשוי בשבילך. באמת אנשים יכולים לראות, יש שיח עגבניות, ואדם חושב שאין אפילו עגבנייה אחת. פתאום מתבונן, רואה המון עגבניות ירוקות ביניהם, רק הוא לא שם לב. אבל אם היו אדומות, מיד היה קולט אותן. זה בפשט, זו הסיבה שהכל מתחיל בירוק. אבל בעומק של הדברים, אומר רבי משה קורדוברו, הרמק בפרדס רימונים, מדוע הכל מתחיל בירוק? כי ירוק זה הצבע של ספירת בינה, ובינה זו היא תחילת הבריאה. לכן כל דבר בעולם הפירות והירקות שמתחיל להיווצר, הוא מתחיל להיווצר בירוק, שזה הצבע של ספירת בינה. אומר הרמק, עכשיו לפי זה תבין, מהי ההשפעה של הירוק על האדם? אדם שהוא חולה, משהו השתבש לו בגוף, חס ושלום, גידולים, צרות. אומר הרמק, הצבע הירוק יכול להחזיר אותו לתחילת הבריאה. הבנו מה המיוחד בירוק, כי הוא ספירת בינה. בינה זו היא תחילת הבריאה. אדם שאוכל עלים ירוקים, פירות שצבעם ירוק, לא בוסר, כלומר בשלים, אבל בטבעם, זה כמו כל הירקות שיש, מסתכל במרחבים ירוקים, הוא מרפא את עצמו. ולא רק בגוף, אלא גם בנפש. אדם שסובל מדיכאונות, מחרדות, מה ההמלצה? לך למרחבים ירוקים. תטייל הרבה במקום שיש מדשאות, שיש עצים, אתה תרגיש אחרת. מה קרה? אתה חוזר לתחילת הבריאה. כשנולדת, איך נולדת? היית בדיכאון כשנולדת? כל אדם שנולד היה שמח. ילד קטן תמיד צוהל ושמח. לקחו לו משהו, נהיה עצוב. כלומר, המצב הטבעי של המין האנושי זה להיות שמח. אם נהיינו עצובים בחיים, זה אומר שמשהו השתבש אצלנו. אז כשהאדם מתחבר למרחבים ירוקים, למאכלים ירוקים, חושב על הירוק, הוא מרפא גם את הגוף וגם את הנפש.